אתם על מתחדשים, פודקאסט ההתחדשות העירונית של האחים לאו, אנחנו בפרק השלישי כבר, ואיתי נמצא... פרק שלישי כבר. שלישי, כן, זה כבר מתחיל לצבור פה קילומטראז'. ואיתי נמצא אליהו לאו, מייסד ומנכ"ל. אהלן, כיפה. אליהו לאו, כן, אליהו גם נמצא בדיוק באתר, אז אני אומר גם שלום פה לאנשים. מעולה, מעולה. קודם כל, בוא נתחיל מאיזה פרט פיקנטי. למה קוראים לזה אחים לאו? למעשה, אתה האח לאו היחידי שעובד בחברה, אז למה האחים לאו? אז א', לא, יש גם את האחות לאו שעובדת בתור מנהלת משרד לקשרי לקוחות. אוקיי, האחים והאחיות לאו. חנה, מי שיצא לו להכיר אותה, הרבה לקוחות עברו אצלה. יש גם את אח שלי שעובד איתי בזרוע של ההשקעות. יש לנו השקעות בנדלן ופיתוח. אז הוא בנת שם, אבל כל זה זאת לא הסיבה. האמת היא, זה מתקשר לסיפור שהוא קצת שמח, קצת עצוב. סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה, כל הזמן מספר לנו, אתם מכירים את הסיפורים של הסבים, שהם חוזרים אליהם כמה וכמה פעמים, עד שאתה מבין שהם ממש אוהבים את הסיפור הזה? אז הוא היה מספר לנו תמיד את הסיפור שעצרו אותו פעם, על נהיגה במהירות מופרזת. ושוטר מבקש מאוד תביא את הרישיון נהיגה, והוא רואה שרשום שם ברנרד לאו, הוא אומר לו, רגע, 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 אתה קשור לחברת האחים לאו שעושה את החליפות, את המדים שלנו? הוא אומר להם, כן, זה דודים שלי. הוא תמיד היה מאוד גאה בדודים האלה של חברת האחים לאו. ואני את החברה פתחתי באותו חודש שסבא שלי נפטר, וכמחווה, כמחווה לסבא שלי, אז קראתי לזה האחים לאו. וואו, איזה יופי. זה בעצם Love Brothers, זה חברה אמריקאית. אז בעצם החברה הזאת התעסקה בארצות הברית ב... זאת לא אותה חברה, יש את החברת... זו מחווה, יש חברה בארצות הברית שנקראת Love Brothers, קיימת עד היום, תעשו גוגל ותמצאו, חברה שמייצרת... שקשורה אליכם? לא, לא, שום דבר. אוקיי, אז רגע, לא הבנתי, אז הסיפור שסבא שלך סיפר... זה מחווה לסבא שלי. סבא שלי מאוד היה גאה, ורציתי את אותה גאווה... רגע, אז הוא אמר את זה בתור... בדיחה או בתור ניסיון להתחמק? לא, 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 יש חברה בשביל הדודים שלו באמת. אז הם כן קשורים אליכם. היא קשורה אלינו משפחתית, לא עסקית. הבנתי, הבנתי, אוקיי, בסדר, מעולה, מעולה, אחלה. ולא, וגם האמת שזה סוג של עבר ועתיד כזה, אתה יודע, גם עכשיו אתם, עבר והווה בעצם, אתם גם מתעסקים ב... למעשה, אתה אומר שגם האחים שלך מעורבים בעסק של הנדלן. נכון. וגם, אוקיי, אז זה מעניין, זאת אומרת, יש איזה כזה, כמה משמעויות, שזה דווקא אני אוהב את זה. עשיתי סיבוב בכיסא כדי להראות לכם איפה אני נמצא באתר בנייה. זה אודיו, אליהו. סליחה, אודיו. מי שלא רואה, עשיתי סיבוב בכיסא. כי אני נמצא פה עכשיו בפרויקט שבדיוק עושים חיבור ישן לחדש. רגע, אתה נמצא עכשיו בחלק החדש בעצם? לא, אני יושב בחלק הישן. אוקיי. והחלק החדש כבר חובר, יש פה צוות שלם, ככה אנחנו עושים את זה. נכנס צוות שלם, 7-8 פועלים בדירה קטנה, מנסים כמה שיותר מהר לסיים את החיבור. איפה, תן לי ככה מיקומים, איפה אתה נמצא, מה השלב, כאלה? פירוט על הפרויקט. שומע, שנייה, אני אעבור לחדר קצת יותר שקט. אוקיי, אז אתה יכול לפרט קצת מה התהליך שאתה נמצא, באיזה שלב זה נמצא, קצת על הפרויקט? כן, אז בעצם זה שלב הגמרים, שלב החיבור, זה השלבים הסופיים של הפרויקט, נאמר חצי שנה מהסוף. אוקיי. וכשאני אומר, חצי שנה מהסוף, אנשים חושבים על הפרויקט בתוך שנתיים של בנייה. לא, פרויקט תמה זה 5-7 שנים של תהליך ודיבור וכאלה עד לסוף המיוחל. אז... רגע, זה חצי שנה מרגע שאנשים נכנסים, חוזרים חזרה לדירה בעצם? להערכת? הם לא עזבו את הדירה, הם עדיין פה. אוקיי. בגלל זה אני כאן, אני רוצה לוודא שבאמת עושים להם את כל העבודה הזאת בזמן שהם חיים, אבל גם שומרים פה על איזשהו סטנדרט שמאפשר חיים ברמה סבירה. אוקיי, אז עוד חצי שנה למעשה מבחינתם, הם יוצאים מ... אני זוכר שתיארת את זה נורא יפה. עוד חצי שנה, יוצא הפועל האחרון, הולך, שלום, סיימנו. הטלפון ש... אותי הם עוד יפגשו, אותי הם עוד יפגשו, אוקיי. כי אני מלווה אותם, וזה משהו שקצת ייחודי לנו, אני מלווה אותם לאורך כל שנת הבדק, כל התקלות שעוד יצוצו, ובדירה חדשה צוצים תקלות, מיוחד בחיזוק והוספה, אז יצוצו, ואני כאן כדי לוודא שהדברים האלה יטופלו.
אוקיי, מעולה. קודם כל הייתי שמח ככה לדבר איתך על, על הנושא של מפקח בנייה במובן היותר מקצועי של העניין. מי זה מפקח? יותר מה, סליחה? המקצועי, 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 זה. מה ההכשרה? אני רוצה להיות מפקח בנייה. מה ההכשרה הנדרשת? גם ההכשרה של הלימודים, גם הניסיון, גם הידע המקצועי שנדרש ממני, שנדרש או נצרח לתפיסתך. ומה בעצם אתה חושב שהדברים החשובים לדעת, מלבד ההסמכות והדברים האלה, מה הדברים שלדעתך... אז תראה, אני אחלק את השאלה הזאת... כמה שנים בתחום, אז כן. כן, אני אחלק את השאלה הזאת, כי זה מפקח בנייה מאוד, זה מאוד שונה, יש הבדל בין מפקח בנייה בהתחדשות עירונית לבין מפקח בנייה רגיל. אני אענה על זה ברגיל, ואז אני אתן את התוספת של מה משנה, מה שונה בהתחדשות עירונית. אז קודם כל, המפקח בנייה זו משרת אמון. זו משרה שבה בעל נכס לוקח איש אמון, בעינם שהוא סומך לה כגורם חיצוני, שיהיה העיניים של הלקוח, עיניים של בעל הנכס, ויפקח, יוודא ויבדוק שאנשי המקצוע עושים את העבודה שלהם. Okay. זה בעצם מקצוע שהוא לא נצרך כדי לבצע את העבודה. אתה לא יכול לבנות בניין בלי קבלן, אתה יכול לבנות בניין בלי מפקח. המפקח הוא שם כדי למנוע תקלות. כלומר, אם כולם היו אנשי המקצוע הטובים ביותר, וכולם היו עושים את העבודה שלהם 100%, לא היה צריך מפקח, אבל המציאות היא כזו, שאנשים לא עושים עבודה 100%. או שגם יש התנגשויות של דברים, כמו שאמרת, לפעמים האינטרס של גורם אחד בתהליך, או גורם שני בתהליך, הם לא בהכרח האינטרס של הדייר או של בעל הדירה בעצם. זה נכון שבעתיים בהתחדשות עירונית, אבל אנחנו ניכנס לזה עוד רגע. עכשיו, כמשרת אמון, אנשים בוחרים לתת את האמון שלהם באנשים עם רקעים שונים. מפקח בנייה יכול להיות מהנדס בניין, יכול להיות הנדסאי בניין, יכול להיות אדריכל, יכול להיות מעצב פנים, יכול להיות קבלן, ויכול להיות פשוט בן אדם שעושה את זה כל חייו. במקרה שלי, זה העובדה שאני עושה את זה כל החיים שלי, בבנייה מאז ומתמיד, זו תמיד הייתה האהבה שלי, הפאשן שלי. יש לי המון המון ניסיון בתור מישהו ש... מה שקרה בידיים, מה שקרה ב... hands on כאילו. hands on, והסיבה שאני מתחיל עם זה, ולאו דווקא עם ההכשרות שיש לי, ויש לי את ההכשרות המקצועיות, כי אני באמת מרגיש שה-hands on שלי, העובדה שאני השתחררתי מהצבא, והעבודה הראשונה שלי הייתה שיפוץ, עוזר שיפוצניק, אינסטלטור, חשמלאי, רצף, לימד אותי הרבה יותר מכל התואר השני שלי בניהול פרויקטים, ולימד אותי יותר מהתעודות שקיבלתי של מפקח פנייה בכיר, ומנהל פרויקטים בכיר, וזה הכשרות מקצועיות שרכשתי, אבל לשאלה שלך, כל אחד מההכשרות האלה יכולים לתת את הידע, את הידע, כאשר בפועל הלימוד האמיתי, לא משנה מה למדת, יגיד לך כל מפקח, שהדבר הכי חשוב זה הניסיון. והשטח גם זה משרה שחייבים לדעת בה, חייבים ניסיון, זה לא תכנות. כשלמדת תכנות, אתה יודע לתכנת, הניסיון פה עושה את ההבדל, כי כמות החומר היא עצומה. יש, אם תיכנס לחנות חומרי בניין, נכנסתי פעם ושאלתי, תגיד לי, כמה ברקודים יש לך? והוא אמר לי, 15,000. יש לו 15,000 מוצרים שונים בחנות, וזה רק חנות חומרי בניין. לא נכנסתי לחנות אלומיניום, ולא ברזל, ולא בטונים, שגם שם יש ו... 15,000. אז איך נשארים מעודכנים? מה מקורות המידע שלך? מאיפה אתה צובר את הידע? כי קודם כל, אני מוכרח לציין פה כהערת אגב, שאני מאוד שמח למעשה חוץ מהפודקאסט הקודם, כל הזמן אתה בשטח. זאת אומרת, כל פעם שאני מדבר איתך, אתה בשטח, וגם עכשיו קצת איחרת, כי היית בשטח, ותמיד יש את הרעש של הבנייה, ואני חושב שזה סוג של סימן שמראה שאתה לגמרי hands on ובשטח ונמצא במקומות. וגם עוד, יחשבו, לי... עוד יחשבו שאני, שאנחנו יוזמים את זה, בוא נגלה להם את הסוד שמאחורי זה. אני פשוט שוכח שיש את הפודקאסט, ואני קובע סיור בשטח, ופתאום אני קבל טלפון מסיני, אליהו, יש לנו פודקאסט. ובוא גם נגיד, עוד כערה, אמרת לי, אני בשעה מסוימת, אין לנו המון זמן, אני צריך לעוף, כאילו, אני צריך להתקדם, לדירות הבאות. אני הגעתי, סיימתי לפקח על החפירה של החניות מאחורה, יש עוד שתי דירות שעובדים בהן עכשיו, ועוד דירה למעלה של הדיירים החדשים, שאני צריך לראות שעושים להם שם, הרסנו שם קיר, בונים אותו מחדש. כמה זה מאפיין עבודה של מפקחי בנייה שהם כל הזמן בשטח? כאילו, כמה זה... בוא, אני אשאל את השאלה. כמה לומדים?
שם לומדים. אני כל היום, אני אבוא, אני אתקל במשהו שאני לא מכיר, אני אכנס, אני אעשה עליו גוגל, אני אבדוק עם היצרן מה הקריטריונים של איך, אני אבדוק את התקנים, איך אומרים להשתמש, ואם זה מוצר שאני לא מכיר, אני גם אשאל בקבוצת המפקחים שאני חבר בה, חבר'ה, מי מכיר? תנו טיפים, אנשים ישלחו לי סרטון, יגידו, ככה עשיתי, שים לב שאתה עושה ככה, שהקבלן עושה 1, 2, 3 ו-4 כדי ליישם, וגם הרבה דברים אני לומד מהקבלנים, אני נתקל בהרבה אנשי מקצוע מאוד טובים, שברגע שאני נתקל באחד כזה, אני חולב אותם לכמה שיותר ידע, אני בא ואני אומר, ואני רואה שהוא עשה משהו, תגיד לי, אני מכיר את זה שעושים אחרת, למה עשית את זה ככה ולא אחרת? והוא יסביר לי, ואני אלמד ממנו. זה מקצוע שכל הזמן לומדים. עכשיו, כמובן, יש את הכנסים שאני לומד מהם, שאני לומד בהם, יש את התערוכות שאני לומד בהם. ממה שהם מביאים לך, השטח זה איזשהו טריגר גם ללימוד, זאת אומרת, בשטח עצמו, וגם כאיזה דרך שאומר, רגע, אני ראיתי משהו שקורה באתר בנייה, איך אני מפיק מזה עוד ידע, גם מאנשי המקצוע, וגם ממקורות חיצוניים. זה אחת מהסיבות שאני שואף להתמקצעות. לפני שבוע, ביקשה, מישהי מהמשפחה ביקשה, שאלה אותי אם אני מכיר מפקח לבנייה פרטית, הם בונים את הבית שלהם. עכשיו, שאל, רגע, למה שאתה לא תעשה להם את זה? יש לך, אתה מעסיק מהנדסים וכאלה. ובגלל שאני במקצוע, אני יודע את החשיבות של להתמקצע, שאלתי בקבוצת המפקחים מישהו אם מישהו רוצה לעשות את העבודה, ומישהו אמר לי שכן, ואמרתי לו, רגע, אני לפני חודש שאלתי לגבי בניין, מישהו צריך לעשות תוספת בנייה, ואתה גם אמרת כן. אומר לי, כן, אני עושה גם וגם, אמרתי לו, תודה רבה. הבנתי אותך. כי אתה לא יכול להיות, אי אפשר להיות מומחה, זה הכמות... רגע. ואם אני מבין ממך, זה הסיבה למעשה שאתה מתמקד בפיקוח התחדשות עירונית בעצם. אז בוא ניתן לך, זה מכניס אותי למה שאמרתי קודם שנחזור לזה. אמרתי לך שאני אענה לך לגבי פיקוח, ההכשרות שדורשות לפיקוח, ואני אגיד לך, אבל זה שונה בהתחדשות עירונית. בהתחדשות עירונית יש כל הצד הטכני של המפקח שמגיע בשטח. של הבנייה כאילו הרגילה, כאילו הרגילה. כאילו הרגילה, אבל יש פה שני אתגרים מאוד גדולים. האחד זה הגורם האנושי. יש פה, בשונה מהרבה פרויקטים, אם זה מוסדי, אם זה עבור יזם, שרוב הבניות הרי נעשות בישראל זה או שיזם בונה, או שמוסדי בונה, או בנייה פרטית שיש לך לקוח אחד. בהתחדשות עירונית, הגורם האנושי הוא אדיר. יש לך 15, 20, 100, 200 בעלי דירות, עם רצונות שונים, בקראונד שונה, דרישות שונות, ואתה צריך להיות מסוגל מצד אחד, להיות בן אדם שיודע ללכלך את הנעליים, לדבר ערבית עם הפועלים, ולהגיע לשטח. בדיוק, ומצד שני, כשאתה מגיע לשטח ואתה נתקל במישהו בבניין, להיות מסוגל לתרגם לו את זה, לתקשר לו, להסביר לו. בואי נתחל... ועבודה גם מול עניין משפטי, עורכי דין, דברים כאלה, זאת אומרת, גם הידע הזה צריך להיות, ואדריכלים, וקבלנים. ברמה מסוימת, זה נכון. וגם גורמים מקצועיים, מה שנקרא, שאתה צריך לבוא איתם במגע. ברמה מסוימת זה מאוד נכון. אתה צריך לדעת כמה שפות. אני צריך לדוגמה שבעצם מגשר על הפער הזה. הגעתי כאן הבוקר וראיתי שיצקו את הראש קולנס. שאלתי מה זה ראש קולנס? יופי, זה בדיוק כמו שהדיירים שואלים אותי. אז הגעתי בבוקר, הרמתי את המצלמה, עשיתי סרטון קצר שנותן לאנשים עדכון מה קורה אצלם בבניין, מה עשו שם, והסבר, חבר'ה, שלא סתם אני ארשום לכם בדוח, יציקת ראש קולנס. מה זה אומר? אז הראיתי מהו ראש קולנס, מה זה אומר לגביהם, הסברתי להם, חפרו קולנסים, הכניסו אותם באדמה, יצקו אותם, עשו קורה, והראיתי להם ממש בווידאו, עשו כאן קורה, ועכשיו מפרקים את התפסנות של הקורה, כדי שנוכל להתחיל לחפור את המכפילי חנייה. זאת אומרת שאתה סוג של שליח, אתה עיניים, אוזניים, שליח, נציג של, שליח ציבור, אתה שליח ציבור של החבר'ה, בעצם של הדרך. אני הלקוח, אם היה לו את הידע שלי ואת הזמן שיש. הבנתי אותך. זאת אומרת, אתה הרגליים בשטח, ה-boots on the ground של ה... הרגליים, העיניים, האוזניים, הידיים, לא, למעט הידיים אני כבר משאיר לידיים יותר מיומנים. סבבה, בוא, אוקיי, אז עכשיו דיברנו בעצם גם על הרקע, גם על הידע, גם על הזה, מה הסמכויות שנופלות תחת העבודה שלך? זאת אומרת, איזה סמכויות, כמה אתה יכול לבוא ולהגיד, לא, זה, אתה יודע, כמה אתה האיש שאומר לא, וכמה אתה האיש שאומר כן, וכמה... אני כאילו מרגיש, אני מרגיש שאנחנו עושים הכנה לפודקאסטים האלה, שאני אומר לך, סיני, תשאל את השאלות האלה, למרות שזה לא ככה, כי זו שאלה באמת טובה.
אוקיי. היא מדגישה את זה. אני עושה הכנה מאוד לפני הפודקאסט, אני כן עושה הכנה, אבל אוקיי. אני יודע שאותך אני תופס, אני תופס אותך ברגע זה, אבל אוקיי, כן. ברור לי, כאילו, אולי אני טועה, אבל כן, אתה לא שאלת את השאלה הזו בגלל שאתה יודע שבפיקוח בנייה, שבהתחדשות עירונית, תחום הסמכויות הוא מאוד שונה ממפקח בנייה בתחום ברגיל, נכון? אין מניע, כן, אני, לא, תראה, אני יודע שהדברים האלה הם מאוד, בתחום של התחתות עירונית, בגלל שיש פה הרבה גורמים מעורבים, יזם, עורכי דין, המון דיירים, יש פה המון המון עניינים, אז רציתי לדעת איפה זה נופל, אתה יודע, יש גם קבלן, איפה זה נופל, איפה הסמכות, מתי באים אליך בתלונות או בדרישות, זאת אומרת, ומה האפשרות שלך להשפיע על המהלך? אז אתה צודק ואתה צודק מאוד. תשמע, אני גם לומד מהפודקאסטים, אני גם לומד מהפודקאסטים, אבל כן. אז אתה תופתע מכמה צדקת. יש פה, תראה, בגדול המפקח בנייה, הסמכות שלו זה לבוא ולראות, לתת הנחיות בשטח, כיצד לבצע, איך הוא רוצה לבצע, לראות שמבצעים את הלוז כמו שצריך, שהכל נעשה בהתאם לתקנים, לתת הערות לגבי ליקויי בנייה, לעקוב אחרי. בהתחדשות עירונית יש לנו פה איזשהו, יש לנו פה איזה עז קטנה, האמת היא עז גדולה. הקבלן אני עובד אצל הדייר. נכון. הקבלן עובד אצל היזם. הקבלן כפוף ליזם. הקבלן לא כפוף למפקח הדיירים. אם אני אומר לקבלן, תתקן משהו, מי אני? מה אני? איפה השיניים שיש לי? נכון. ואם הוא אומר לי לא, מה אני יכול לעשות? בדיוק, אז אני אשמח. אני אומר, מה, אני אעיף אותו הביתה? אני לא יכול. עכשיו אני זוכר, דיברנו על זה בפודקאסט הראשון לחצי שנייה. אתה באמת מקשיב. לא, לחצי שנייה, בגלל זה אמרתי, אני רוצה שתרחיב על הדברים האלה של הסמכויות, אני אשמח לדעת מה קורה בסיטואציה הזו. אז הבנת את הסמכות של המפקח, את העבודה של המפקח בנייה. עכשיו כאן, יש את הבעיה המובנית הזו, שיש בעצם מפקח אחר מטעם היזם, ומנהל פרויקט מטעם היזם, והוא מקשיב לו. איך אני מתגבר על זה? כי אני בסופו של דבר רוצה שהדברים יעשו לטובת הלקוחות שלי, טובת בעלי הדירות. ואיך אני מתגבר על זה? אז קודם כל, הפתרון הכי טוב שמצאתי, זה תקשורת ישירה עם האנשים בשטח. בשפה שהם מבינים, למדתי ערבית, היה לי חשוב מאוד, זה נותן א' הערכה, ב' אני באמת יכול לתקשר את מה שאני רוצה. למרות שרוב האנשים שעובדים יודעים עברית מצוינת, זה מראה איזשהו, זה דורש כבוד. זה לשבור איזה מחסום שפה, אני מניח, איזשהו מחסום שפה. נכון, ואתה מקבל כבוד מעצם זה שהראית שאתה עושה את המאמץ ושאכפת לך, אתה לא מתנסה, אתה מגיע בגובה העיניים. אתה הולך את הצעד הנוסף לקראתם, אוקיי. נכון, דבר שני, כשאני בא, ואמרתי לך, אני אוהב ללמוד מקבלנים, כשאני בא לא ממקום של גאווה, ולא ממקום שבו אני אומר, תעשה ככה כי אני יודע, אלא, איך אתה עושה, בוא תסביר רגע איך אתה עושה, ואז אני אומר, אולי נעשה את זה אחרת, okay. אכפת לך אולי לעשות את זה ככה, ואני מקבל משם את הרספקט הזה. ואני יכול להגיד לך ש95% מהליקויי בנייה, אפילו יותר, 98% מהליקויי בנייה, מטופלים בגלל הצורה הזאת, בגלל התקשורת בגלל שאני מטופל לאורך הפרויקט. סליחה? בגלל התנצחויות, ואיזה להגיד, אני יודע, ואיזה סוג של ניסיון של... לא, לא, להפך, אני אומר, 98% מהליקויי בנייה, אני מצליח לפתור... אה, סליחה שנייה. אוקיי. זה הרעש המוכר של לחפור בניצב פח לגבס, מרעיש בטירוף. אוקיי. אוקיי, וואו, איזה מונח מקצועי זרקת לנו פה, אוקיי, ניצב פח לגבס, אוקיי, מה... כן, הניצבים שמבריגים עליהם את הגבס. אוקיי, נניח שאני, אוקיי, בסדר. עשיתי, מי שלא ראה, עשיתי עם היד, סיני קוטמן אומר לי, ללו, אנחנו... לא, הוא מציג לנו את... לא, אוקיי, רגע, שנייה, אז היית באמצע, אז רגע, אז התחלת לדבר בעצם על העניין של התקשורת, של התקשורת בינך לבין... אז התקשורת נותנת 98%, עכשיו יש את האחוז הנותרים, למעשה, רגע, תן לי רק לעשות איזה סדר, למעשה התקשורת הזאת, זאת אומרת, העצם איך שאתה עושה את התקשורת, זה מפחית, וואי, איזה רעשים יש פה, מפחיתה למעשה. בוא נעשה, מי שלא רואה, אני יוצא לטיול, אני עובר מדירה אחת, מאוד רועש פה, אני אעבור מדירה אחת. מעולה. לדירה אחרת. אוקיי. שתהיה קצת יותר שקטה. זה מה שאני אומר בפודקאסט הזה, הוא כל פעם קוראים דברים אחרים, אני חוזר. הוא דינמי. לגמרי דינמי, פודקאסט מתגלגל. אז רגע, שנייה. אז ממה שאני מבין ממך, התקשורת הזאת היא קריטית
לגרום לדברים לעשות בצורה הכי מקצועית, כי לא לבוא ממצב של אני יודע, I know it all, כאילו אני יודע איך עושים את הדברים, אלא לבוא ולהבין למה הם נעשים, והאם אפשר לעשות אותם בצורה טובה יותר, אם אני מבין נכון. נכון. בעצם זה הרציונל. זה נועד? לא, זה פשוט הדרך שבה אני מתקשר עם אנשים, מקבל את הסמכות שלהם. כמובן שבהמשך הדרך כבר, כשהם הבינו שאני יודע על מה אני מדבר, וכבר עדיף לעשות את זה, ואם אני מאיר, אז כבר אין צורך בכל הדבר הזה, אבל אני בונה אמון עם אנשי המקצוע, ודרך זה אני מצליח ליצור ערוץ תקשורת שבה הם יכבדו את מה שאני אומר. אומרת, כי אני לא יכול לבוא אליהם בכוחניות. בוא נגיד שגם אם הייתי, גם אם הייתי מטעם היזם, כן. לא הייתי רוצה לבוא בכוחניות. אבל כל שכן, במצב כזה שבעצם אין לי עליו את הסמכות. עכשיו, היה והגעתי למצב שבו באמת יש ביני לבין, יש חילוקי דעות, או קורה איזה משהו באתר שהוא לא לפי התקן, כן. או שלא לפי המפרט הטכני. בסופו של דבר יש לי כלי ביד שאני יכול להשתמש בו, ואתה תבין שאני אסביר את הכלי שזה כלי שאני לא רוצה להשתמש בו, זה לערב את עורך דין הדיירים, שעורך דין הדיירים יש לו את הסמכות לעצור עבודה. הבנתי אותך. עד שזה מתוקן. עכשיו, אם השתמשתי בכלי הזה, עצרתי את העבודה, כולם הפסידו. ברור. היזם מפסיד, הדיירים מפסידים, אני מפסיד, אנחנו לא רוצים לעצור עבודה, אנחנו רוצים להתקדם בעבודה. ברור. עכשיו למעשה, אם אני מבין, לך למעשה בפועל, אתה למעשה חוד החנית של הדיירים. לך יש גב של, לא יודע, 100-200 איש מאחוריך, שלמעשה נותנים לך איזה סוג של את האפשרות לדבר בשמם, אם אני מבין נכון, בפועל. הם נותנים לי את הסמכות לדבר בשמם, ואת האחריות לדבר בשמם, ולדווח להם בחזרה לגבי מה שקורה באתר. כמה פעמים... אני רוצה להתנצל שנייה בפני האנשים שמקשיבים לנו ולא רואים אותנו, כי אני רגע מראה, כרגע שעברתי לדירה, אני רוצה להראות את העניין של החניה, הראש נס שדיברתי עליו, יש פה את היציקה מסביב, שרואים כאן, אוקיי, טוב, אתם לא רואים יותר מדי. לא, בוא תתאר, בוא תתאר, לא, אני אשמח אם תתאר באמת מה אנחנו רואים, אני מצליח לראות משהו. אז מה שרואים כאן, יש לנו כאן, יש לנו במרכז, רואים איפה יהיו מכפילי החנייה, מסביב, איפה שיש את הקורות בטון האלה, יש את הקולנסים, אוקיי? והייתה יציקה מלמעלה שחיברה את כל הקולנסים אחד לשני, כדי שיחזיקו אחד את השני, שלא ייפלו. ופה אפשר לראות את הפועל שמפרק את התפסנות עץ, ששימשה לצורך היציקה. שם למעשה הולכת להיות החנייה, בעצם? הולך להיות בור, ויוכלים לעשות מכפיל חנייה, בעצם מעלית שמורידה חניות פנימה, כדי שאפשר לחפור את הבור, יצקנו מסביב מסגרת שבעצם קולנסים יצוקים בתוך האדמה. הבנתי. מה העומק של הדבר הזה? הקולנס מגיע לעומק של 5 מטר, המכפיל מגיע, סליחה, הקולנס מגיע לעומק של 10 מטר, והמכפיל עצמו יורד לעומק של 5 מטר. הבנתי. וכמה חניות מדובר הולכות להיות שם בסדר גודל? מכפיל משולש. זאת אומרת שיש 3 חניות בכל אחד, כפול 3 זה 9. הבנתי. אוקיי. עכשיו רציתי קצת באמת לגעת בעניין הזה של... לפי מה שאני מביא ממך, למעשה חלק מהסמכות הזאת היא סמכות שאתה למעשה מקבל בפועל, גם מהגורמי המקצוע, זאת אומרת, הם למעשה אומרים, אוקיי, זה איש המקצוע, נכון? זאת אומרת, זה לא הסמכות שאתה כופה עליהם, זה לא סמכות שמוקנית לך... זאת אומרת, היא יכולה להיות מוקנית לך מכוח עורך דין או איומים ודברים כאלה, אבל אתה מעדיף לקבל את הסמכות הזאת מהאנשים, או לקבל את האמון הזה יותר נכון, או לקבל... יזם חכם, קבלן חכם, ינסה, יערב כמה שיותר את מפקח הדיירים, כי זה יחסוך לו בהמשך הדרך את התוצאה של הדייר הלא מרוצה. אתה, כל אחד מכיר את זה. הלקוח הלא מעורב זה הלקוח שמגיע בסוף התהליך ואומר, מה קרה? כן. איפה הייתם? אז יש לך כמה טיפים, יש לך כמה טיפים בהקשר הזה? זאת אומרת, מה? בזמנו אמרת שאתה באמת מגיע למקום, מצלם, או שבסופי שבוע יש את יום הטיולים, יום הטיולים באתרי בנייה? טיפים לדיירים או טיפים ליזמים? גם וגם. איך אתה מונע, איך אתה מאפשר לשני הצדדים להיות מרוצים ולראות עין בעין? כי למעשה, אתה צריך להיות פה איזה סוג של ג'אגלר. אתה צריך להיות פה איזה לג'נגל בין הדברים האלה. אני אגיד דבר כזה, אם אתם מרגישים שאתם מפספסים משהו, אל תשתקו. תרימו משהו, המפקח שלכם, התפקיד שלו זה לדווח לכם. אוקיי. קשרו אליו, תציקו לו. אם הוא לא תקשורתי מספיק, תעיפו אותו, קחו את האחים לב. אבל... איזה אוקיי, איזה תוכן שיווקי. אבל לא, ברצינות. אל תשבו בצד,
ובסוף תתעוררו בסוף כלקוח ממורמר, כי גם אם אתם צודקים, יכול שזה יהיה מאוחר מדי. אף אחד לא יערוס עכשיו את העמודת ממדים עבור טעות שאתם ידעתם בהתחלה. אז תהיו מעורבים. אגב, אתה מעודד לפעמים מה שאני מבין לך? אוקיי, תסיים את זה. תסיים עם היזם. אני אומר דבר כזה. מפקח הדיירים, נכון שהוא נודניק. נכון שהוא בא ודורש ממך יותר. הוא הרבה פחות נודניק מהדיירים, כי הוא מבין. תקשר איתו, הוא יעזור לך מאוד עם הדיירים. תערב אותו, תן לו את הסמכות לעזור לך. תגיד לי, כמה זה נפוץ שמחליפים מפקח בנייה, בטח בפרויקט של התחדשות עירונית, באמצע התהליך? זה קיים? זה דבר שקורה? הפרויקט שאני נמצא בו עכשיו, זה פרויקט שהתעכב המון שנים בביצוע. המפקח התעייף. הוא איבד מוטיבציה. מה, לדחוף את הפרויקטים? הוא שנתיים בפרויקט. לקדם אותו? והוא פה עם קבלנים שהתחלפו ופועלים שהתחלפו. אז המפקח אוהב לבנות איזשהו יחסי אמון, להכיר את הפרויקט, להבין את הפרויקט, ולרוץ איתו. הוא פה מצב שכל 5 חודשים הוא כאילו מתחיל מאפס. שוב קבלן, שוב לעבור על כל הליקויים, שוב להכיר מאפס. נשבר לו ואני מבין את זה, הוא איבד מוטיבציה ואין לי אף מילה רעה להגיד עליו, והדיירים הבינו שהוא איבד את המוטיבציה, והחיצו מישהו שיגיע חדש, שיניים חדשות, עם מוטיבציה והחליפו, וזה מקובל וזה קורה, זה לא בריא. אוקיי. זה לא בריא. עדיף לסיים עם מי שהתחילו, אבל זה קורה פעמים שביקשו ממני להחליף. אותי עדיין לא החליפו בפרויקט, אני שמח על זה, אבל קרה שאני החלפתי אחרים. אוקיי. עכשיו מה בעצם, גם כשאתה נכנס לנעליים האלה, קודם כל, ברמה האישית, זה לא חשש להיכנס לנעליים של מישהו אחר, אתה יודע, אמצע עבודה. מאוד. אוקיי, אז מה, איך מתגברים על החשש הזה? אם הוא עזב, אם מישהו עזב, כנראה שהמיטה הייתה מאוד לא נוחה. בדיוק, אז מה עושים? קודם כל לגשר על הפערים האלה, בין מה שהוא השאיר, או מה שהוא לא היה מרוצה, או גם חוסר מוטיבציה, תשמע, בסופו של דבר, אני מניח שיש סיבה למה יש למישהו חוסר מוטיבציה. אולי, אתה יודע, כמו שאתה אומר, החליף קבלנים, החליף זה. אני חדשות עירונית. הוא היה מפקח שמפקח על הרבה פרויקטים. אני דווקא פחות רוצה לדבר ספציפית, אבל תן לי באמת איך מגשרים על הפערים האלה, שפתאום אתה מגיע לאיזה אתר בנייה, באמצע התהליך. אני מתחיל מאפס. אני בא, אני עושה סריקה של כל הפרויקט בהתחלה, חודש ראשון, זה תהיה עבודה מאוד אינטנסיבית. זה יהיה לעבור על כל הפרויקט, ללמוד את כל הפרויקט מאפס, את המפרטים הטכניים, את הביצוע, את ההיסטוריה, זה יהיה מאוד אינטנסיבי. ואיך בונים אמון? גם עם הדיירים, עם הגורמים המקצועיים? עם הזמן, עם הזמן. באותה דרך שדיירים, לקוח חדש בונה איתי אמון. הוא בהתחלה אנשים לוקחים אותי, לא יודע, כי אני מדבר טוב, כי ממליצים עליי טוב, כי הניסיון שלנו הוא מצוין, ועדיין יש אי אמון, ואני מכיר אותו, ואני מבין בו, ואני יודע שיש לי כל פרויקט מחדש, אני מגיע עם שבב על הכתף, chip on my shoulder, ולדעת שאני צריך להוכיח את עצמי ללקוחות שלי. ביום שאני אסתובב, אני אסתובב כמו טווס באתרי בנייה, זה יהיה היום שהחברה שלי תלך פייפר. הבנתי. זאת אומרת, האמון פה הוא דבר מאוד מאוד שברירי, ומאוד דבר שצריך לשמר אותו. אמון הוא שביר. גם מכל פרויקט יצא לי ממליץ אחד. מפרויקט גרוע יצאו לי 15 אנשים שאומרים מילים רעות. ברור. לא, אתה יודע, זה בדרך היחס של ביקורות רעות. ואני לא יכול להרשות את זה לעצמי, כי המשרה הזו פתחנו בזה. זו משרת אמון. כן, לגמרי. האמת שזה מה שמאפיין גם את כל הפודקאסט הזה. על אמון. עכשיו, לכן הפודקאסט הזה, למה עכשיו חצי שעה במהלך היום? אני צריך שאנשים, חשוב לי שלאנשים יהיה את היכולת לבוא ולהכיר את העבודה. ולראות גם מה קורה בפועל, ולתקשר את ה... אוקיי, עכשיו... זה הסרטונים, אני בכל פעם שאני נכנס, אני מראה הדיירים, אני לא רוצה, בפועל בנייה, אם תמיד מרגישה כמו תיבת פנדורה. יש הצגה בטד, שאני חושב שסיפרתי עליה על... כן, הצגתי אותה שהוא אומר לאנשים, תפתחו את הטלפון. לא סיפרתי את זה? אוקיי, בוא תספר. בתחילת ההרצאה הוא אומר לאנשים, אוקיי, תפתחו את הטלפון שלכם ביד. תפתחו את הטלפון. תסירו את הנעילה. עכשיו תנו את הטלפון שלכם לבן אדם שיושב ליד. אוקיי, אני חושב שאני מכיר את התרגיל הזה, אוקיי. עכשיו תחשבו שאתם לוקחים... ברור, את הטלפון. בן אדם, סדר, שנכנס אליכם לבית, לפעמים בית שאתם גרים בו. לפעמים אתם גם בית שאתם עדיין גרים בו. אתם גרים בו. עכשיו,
גם אני מגיע, וכביכול האיש שמול שלכם, אתם לא רואים אותו, אתם לא שומעים אותו, אתם לא נמצאים שם שהוא נמצא שם, אתם לא יודעים כלום, אז אני עושה את הסרטונים האלה, את הדיווחים, את התמונות, נכנס לאתר, וזה אגב... את הזומים אגב, שזו דוגמה מצוינת שדיברת בפודקאסט הקודם, על הזומים, שהפכו להיות כלי מדהים, ליצר אמון ותקשור. אבל בפועל בשטח, וזה משהו של טיפ שאני רוצה לתת לכל הקולגות שצופים בנו, כל הקולגות שלי צופים בזה, ואני יודע שיש, חבר'ה שמתלמדים אצלי והם צופים בזה, וכל האנשים שרוצים להיכנס לתחום וצופים בזה, תשתמשו בתקשורת הזו. יש לכם ביד את הפלאפון שהוא כלי אדיר, הקלטות, סרטונים, תמונות, ותשלחו אותם בלייב. כן, זה ידרוש ממכם... עכשיו מה, אתה בונה קבוצות בעצם? קבוצות וואטסאפ לכל פרויקט בעצם? ברור. יש קבוצת וואטסאפ, הבניין הספציפי הזה שאני מפקח עליו, הוא מחולק למספר קבוצות וואטסאפ לפי דירות שונות, אזורים שונים, ולכל אחד מהם אני נותן עדכון, נפל עליי עכשיו גשם. גשם, אוקיי, אוקיי. אני רואה שיש שם איזושהי התקנה של משהו למעלה וזה תקטף. אוקיי, ואני שולח להם סרטונים בלייב, ואני יודע שרגע אחרי הסרטון אני אקבל את כל הטלפונים, וזה מעולה. נכון, זה קצת חופר, וזה ייקח לי קצת יותר, אבל זה משאיר אותם מעורבים, הם מרגישים שיש אבא ואמא. ואתה יודע משהו, אני מקבל את הפידבק מיד, תודה אליהו, איזה כיף שאתה מעדכן, איזה כיף לראות, וואי, לא יודעים מה היינו עושים בלעדיך. זה ממלא אותי וזה גורם לעבודה, it makes it worth it, זה גורם לזה להיות שווה. מעולה, מעולה, איזה כיף לשמוע את זה, קודם כל באמת כיף לשמוע, וגם כיף לשמוע את הטיפים האלה שאתה למעשה אומר, בעצם אם אני מביא ממך, להשתמש כמה, לבנות תקשורת עם כמה שיותר גורמים שמעורבים בדבר הזה, ואם אני מביא ממך גם למנוע את המצב שבו אתה מקבל עדכון בשלב מאוחר שכבר כמעט בלתי הפיך, זאת אומרת לא יעזור אם תקבל את ההערות. נכון, השגר ושכח, לצערי יש לא מעט מפקחים, אני יודע בהתחדשות עירונית, קולגות שלי, ש... ככה הם עובדים, הם פעם בחודש מוצאים דוח, וזהו. ולא, אין זהו. ולדעתי, הם פשוט לא עושים את העבודה כמו שצריך, נכון, אז שורת הרווח שלכם תהיה יותר גדולה, ואתם שולחים על דסאי צעיר, שיכול להתרוצץ ולראות 5-6 אתרים ביום, ואני יכול להספיק רק 2 ביום, כי אני מדבר עם דיירים כשאני מגיע, ואני מתקשר והכל, אבל א', אני גובה יותר, כי אני חושב שזה מה שצריך. אוקיי. זה המוצר. עכשיו, בוא נסיים ככה גם באמת שאלה האחרונה, כי אני רואה שהזמן שלנו לא מאפשר לנו יותר מדי. בוא תגיד לי אתה, מה אתה חושב, זאת אומרת, האם אתה חושב, קודם כל, האם אתה חושב שצריך באמת לייצר הכשרה יותר מורכבת, אתה יודע, הכשרה יותר מקצועית, או לא יודע איך להגדיר את זה, או בוא... כן. אוקיי, ואיך אתה רואה את זה? בוודאות. אתה רואה את זה קורה? כרגע אין קריטריון, אני לא בן אדם שאוהב בירוקרטיה, אני בדרך כלל מתנגד מאוד גדול לבירוקרטיה ולקליקות למיניהם, אבל כרגע תחום הפיקוח בנייה הוא מאוד פרוץ. אולי הפרצה הזאת היא מה שאפשרה לי להיות מפקח בנייה, ואם לא הייתה את הפרצה הזאת, אני לא יכולתי להיכנס, אבל בכל זאת... לא, למרות שלך יש הכשרות, לפי מה שאני מבין, גם... יש לי הכשרות, זה נכון. יש לך גם תואר שני, יש לך זה, לא באת משום מקום, בוא. יכול שהחליטו שלא צריך תואר שני, אלא חייב תואר מקצועי. אוקיי. שיגידו שאתה חייב תואר של מהנדס בתעודת מפקח בכיר, למרות כל הניסיון. בוא נשים שנייה את הבירוקרטיה בצד. מה אתה חושב ש... כי דיברנו על אמון, דיברנו על באמת, על תקשורת. אגב, ממה שאני מבין לך, אתה ממש מעודד את הדיירים לדבר. זאת אומרת, אתה ממש אומר להם... את כולם. אתה ממש רוצה... אם אני מבין לך, ההיגיון מאחורי זה, זה בעצם לתת להם, לא לתת להם את התחושה, אלא להפוך אותם למעורבים בדבר הזה. לא רק היושבים מהצד, ביציע ו... אני חושב שאני אצטרך לעשות פודקאסט ממוקד אולי לקולגות, לבוא ולהסביר, כי אני יודע שיש לא מעט מפקחי בנייה שרוצים להיכנס להתחדשות עירונית, ואני נורא מעודד, אני לא מפחד ממתחרים, אני דווקא, אתה רואה, אני אף פעם לא קורא להם מתחרים, אני קורא להם קולגות, כי יש המון עבודה ויש מקום לכולם, ולעשות להם איזשהו פודקאסט מאוד ממוקד, שמסביר על ההבדלים ומה צריך לעשות, ושידעו לנהל אנחנו נכנסים, כי זה לא... לא הכל ירוק פה, זה קשה. ברור, לא, אז באמת הייתי שמח לשמוע ממך באמת בשאלה האחרונה, מה אתה היית מכניס כהכשרה, שוב, עזוב את הבירוקרטיה, אני אומר, כל מה שנקרא הסמכות המקצועיות והדברים האלה, אני שם את זה שנייה בצד, מה אתה, אם הייתה לך אפשרות לקבוע מה שנקרא ידע מקדים, או איזה שהם תנאי סף, מה אתה היית מגדיר כתנאי סף למפקח בנייה? הייתי חושב ש... אימון זה מולה גדולה, אבל אני מדבר ברמת ה... ניסיון או ידע או אתה יודע, התנסות מקצועית שיצא לבן אדם לעבוד, מה היית כן
שם אותו כאיזשהו ידע הכרחי, הייתי אומר, מבחינתך. הייתי רוצה לראות א', שנות ניסיון. עכשיו, זה לא חייב להיות ניסיון, ניסיון של בית ספר, להפך. בן אדם שהיה פועל בניין, אוקיי? והוא מראה, הייתי פועל בניין במשך 5 שנים, זה יכול להיות הרף המינימלי לכניסה להיות מפקח. אתה לא יכול לבוא לפקח על אנשים אחרים רק בגלל שראית את זה בספר. אי אפשר. אוקיי. אוקיי, אז השטח, עוד פעם, השטח והעשייה וה... השטח, מפתח בנייה חייב להיות גורם סמכותי שאנשים מכירים בו. דבר שני, בהתחדשות עירונית, אני הייתי רוצה לראות שלבן אדם יש את הכישורים החברתיים הנצרכים. אוקיי. אי אפשר בלי. אוקיי. עכשיו, אתה חושב שהכיוון הזה, גם של פיקוח בנייה, בטח בהתחדשות עירונית, הולך להתמקצעות הזאת? זאת אומרת, אתה רואה אנשים יותר ויותר מקצועיים בתחום, או שאתה לא איש בשורות? לא, אני לא יש בשורות בקטע הזה. אתה לא יש בשורות? זאת אומרת, באמת, לא, אני לא רואה פה עלייה ברמה המקצועית. יותר מזה אני אגיד לך, החשש הכי גדול שלי זה מהחברות פיקוח הגדולות שפנו לעצמם שם ומגיעים אליהם בגלל השם הגדול שלהם, ואז הם לוקחים אנשים בעלי תעודה עם אפס ניסיון, יוצאים ירוקים מהבית ספר, שולחים אותם עם לוז מאוד צפוף. שכל כולו קפיטליזם, שבא ואומר... פס יצור, סוג של פס יצור של פיקוח כזה. פס יצור, ואומר, לך עכשיו, אתה צריך לראות היום 5 אתרים, זה אומר א', שהוא לא מגיע כשצריך, אלא מגיע כשהלוז שלו מאפשר, ואין לו זמן באמת להיות באתר, לראות, הוא מגיע, הוא מצלם תמונות, והולך רק כדי שהם... בא לסמן וי. אתה מבין? וזה דווקא אותם חברות גדולות שאנשים חושבים שוואי, זה שם גדול, ותראו כמה פרויקטים, תעשו רגע את המתמטיקה. חברה שמחזיקה 100 פרויקטים ויש לה 5 מפקחים, כל מפקח שמה, וואלה, חולש על 20 פרויקטים, זה המון. אוקיי. זה המון, להשיג 20 פרויקטים בחודש, כשאתה צריך את פעם בשבוע לכל פרויקט, זה המון, 20 פרויקטים בשבוע. לא, לא, כן, זה נשמע נפח עבודה מטורף. 5 ביום. כן, כן, אז בוא, 4 ביום. אז יש לך איזה, אוקיי, אז אני מבין שאתה אומר שדווקא אתה מפחד גם מהחפרים מצד אחד, וגם מאלה שבאמת עושים כזה סוג של פס יצור. גם הפס יצור, אתה אומר, הוא רע, כי הוא באמת... תראה, אני לא נתקלתי ביותר מדי חפרים, לומר את האמת. אוקיי, אז טוב, אז אני אומר... חפרים ברמה של המפקח. אז התחום כן הולך להתפקצות. אוקיי, הבנתי. לא, אני רואה חוסר התמקצעות בזה דווקא. החפר, מי שאתה קורא לו חפר, תחשוב על מישהו שכן, הוא היה פעם אינסטלטור וזה, להפך, הוא מגיע, זה בן אדם שעבד, צבר ניסיון, והוא גילה שהוא מאמן יותר טוב. תראה, אני גיליתי, איך אני הגעתי לתחום הפיקוח? זה כמו בכדורגל, אתה יודע, אתה מתחיל כדורלן, ואז אתה תהיה מאמן אחרי כמה שנים, לא? אני הייתי מאוד, אני מאוד אוהב עבודת כפיים, מאוד אוהב עבודת כפיים, ואז גיליתי שאני אוהב עבודת כפיים, אבל כשמישהו אחר עושה אותה. אוקיי, סבבה. אז רגע, אז תן לי איזה נקודה אופטימית, תן לי, אתה אומר שיש מצד אחד את הפס יצור הזה, ומצד אחד... יש התכנסות בשוק. התחום הולך ונהיה יותר מחודד, יותר זה, באופן כללי? היום מפקח שלא מחזיק ב-20-30 פרויקטים בהיסטוריה שלו, שעשה... יהיה לו קשה. ואנשים אנשים כבר לא הולכים, הם לא הולכים על המפקח הראשון שהם פוגשים, הם מבקשים לראיין 3-4 מפקחים, לא יהיה לו סיכוי נגדי או נגד כל מפקח אחר שהוא... מתמקצע בהתחדשות עירונית ויש לו 10 פרויקטים מאחוריו, והוא יבוא ויגיד, כן, ואני עושה גם וגם, זה מאוד יפה. אגם וגם, אז אני מבין ממך שזה סוג של נורת עזרה. אתה שומע ממני את זה כל הזמן, ואני מאמין גדול בהתמקצעות. שלא לעשות גם וגם, שזה מאוד מעניין. עכשיו, רציתי לדעת ממך כמה, שוב, באמת, אני יודע שאנחנו כבר גולשים מעבר לזמן וזה, אבל היה איזה דיבור על זה שחלק מהפרויקטים של התחדשות עירונית לא עומדים בסטנדרטים של לא יגנו מרעידות אדמה, שזה למעשה הסיבה המרכזית. מה עמדתך? מה אתה זורק פצצה ב5 דקות האחרונות של הפודקאסט, עיניי? שזה, בוא, אתה יודע, הנה, מי ששמע אותנו עד עכשיו. בוא, אתה יודע משהו, אני אזרוק טיזר, בוא תתן את עמדתך, בוא תתן את עמדתך. שוב, לא שמעתי את המשפט? אנחנו נזרוק טיזר, יאללה. ואני אגיד את זה בשבוע, נמשיך את זה, נפתח את זה בשבוע הבא. אוקיי. אני נוטה להסכים שישנם פרויקטים, ישנם פרויקטים, לא הכל, ואני לא נגד התחדשות עירונית, להפך, אני בעד, אבל יש פרויקטים ספציפיים שמתוך כל הבירוקרטיה, כי הרי התחדשות עירונית לא באה ובוחנת בניין בניין, היא בוחנת מתחמים, אזורים,
שפרויקטים של חיזוק, שיש פרויקטים של חיזוק שברעידת אדמה לא יחזיקו. וואו. או יחזיקו חלקית. איזה כותרת. זה יותר טוב מכלום, זה יותר טוב מכלום, באמת, אבל כאילו... למרות שאני מוכרח להגיד שגם... נרחיב על זה. ברור, למרות... יש לי פה כמה נבואות, כמה נבואות שיכולות להתממ... אם הם יתממשו, הם די רעות. חס וחלילה, ובוא נהיה אופטימיים. ולמרות שאני מוכרח להגיד שכן בעמוד הפייסבוק של אחים לאו, אתה כן מעלה, אתה כן מעלה לפעמים, אתה יודע, הערות על בנייה לא מקצועית של מתחרים, או כל מיני... ראיתי גם איזה וידאו שאלת שהיה נפער בור באמצע רחוב, זאת אומרת, משהו מטורף. אז אתה כן מתייחס, אתה כן ביקורתי. למצוא ליקויי בנייה, אתה יודע משהו? הנה לנו... הנה לנו משהו, בוא נעשה לנו את הפינה הזה, אה? כל אחד מאיתנו, אני ואתה, בשבוע הבא, כל אחד יביא ליקוי בנייה. גדול. שהוא ראה. וואו. יאללה, אתגרת. אני מביא לא מתוך אתר שלי, לא מאתר שלי, איזשהו משהו שתפס את העין. תסתכל על בניין ותגיד, אני רוצה שאתה תרים את הראש ותגיד, בניין גמור אפילו, ותגיד, רגע, מה? אחלה, אהבתי את האתגר, אהבתי את האתגר, יכול להיות שזה אפילו תהיה פינה קבועה פה. עכשיו זה יכול להיות גם, שים לב סיני ואני יודע מה תופס אצלך את העין, זה יכול להיות גם מבחינתך... חוסר נגישות. לשים, לא, בדיוק, לשים את האצבע על מודיעין ולהגיד מי עשה ככה. על מודיעין, על עיר שלמה. כל העיר. גדול, גדול, איך, מעולה. קודם כל, אני ממש שמח, תן לי איזה משהו של אופטימיות, כי דיברנו רק על דברים מבאסים, על בניינים שלא... יום חמישי היום. אוקיי, אבל אנחנו מקליטים את זה בחמישי, זה נכון שזה לא יעלה בחמישי. משהו של אופטימיות. משהו של אופטימיות. אתמול הייתי אופטימי, אמרו לי שמתחילים את הלימודים, והבוקר הבת שלי נכנסה עם כתפיים שפופות, ראש נפול, ואמרה לי, דאדי, אמרו שמתחילים ולא מתחילים. אז קצת קשה לי עם אופטימיות כשהבת שלי בכתה על הבוקר בגלל ה... אבל בוא נקרא, אתה יודע מה, אני אקח את הדברים האלה, קודם כל אני מתרשם שגם אתה לוקח מאוד ברצינות העבודה, ואני חושב והעניין הזה שגם אנשים כן נכנסים לתחום הזה מתוך איזה רצון לעשות עבודה, שוב, אני רוצה לקוות, מתוך רצון לעשות עבודה טובה ולא רק מתוך איזה בצע כסף, וכן רצון באמת גם להתמקצע ואתה שם את הסדה, ולעשות עבודה. בנימה אופטימית זאת. כן, בנימה אופטימית זאת. יאללה, כסדה ויאללה. עזרתי לעבוד. יאללה, שיהיה יום מצוין ותודה רבה על ההשתתפות. בשמחה, בשמחה.